אנחנו בשיעור האחרון, שיעור 39, שיעור האחרון בנושא זווית בין משיק למטר, שווה לזווית ההיקפית, אני שואלת על אותו מטר. הקישור לשאלה נמצא פה למטה, ובואו נקרא. במעגל שבציור, המטר AD חוצה את הזווית שבין המטרים AB ו-AC. נתייחס לזה תכף. הוכח המשיק למעגל בנקודה D, אז הם מסבירים לי שזה משיק. המשיק למעגל בנקודה D יוצר זוויות שוות, עם המטרים BD ו-CD. אז עכשיו נקרא את זה שוב, נבין את זה יותר טוב. במעגל שבציור, המטר AD חוצה את הזווית שבין המטרים AB ו-AC. מי זו הזווית שבין המטרים AB ו-AC? זו. אז אומרים שהמטר AD חוצה. אז זו זווית A1, זו זווית A2, מסמן אותה אלפא ואלפא. AD חוצה את הזווית שבין המטרים AB ו-AC. הוכח המשיק למעגל בנקודה D יוצר זוויות שוות עם המטרים BD ו-CD. המשיק הזה יוצר זוויות שוות עם המטרים BD ו-CD. כלומר, זווית D1 שווה לזווית D2. צריך להוכיח שזווית D1 שווה לזווית D2. שמענו משיק, מרצים את משפטי המשיק, בין היתר מגיעים למשפט זווית בין משיק למטר. הנה משיק. הנה משיק והנה מטר. מי זו הזווית בין משיק למטר? זו זווית D1. הנה מטר והנה משיק. שווה לזווית ההיקפית הנשענת על אותו מטר. זה המטר. הנה שווה לזווית ההיקפית הנשענת על אותו מטר. אז זו אלפא גם זו אלפא. העניין הוא שמה שקורה פה קורה גם לא פעם מהצד השני. גם זה משיק. וזו זווית D2 היא זווית בין משיק. למטר BD. זו. בין משיק למטר, בין משיק למטר. שווה לזווית ההיקפית שנשענת על אותו מטר. מי זו הזווית ההיקפית שנשענת על אותו מטר? זו. אז זו שווה גם לאלפא. והנה הוכחנו את זה. שזה וזו שוות. זה מה שביקשו. בסעיף ב' צריך להוכיח שהמשיק הזה מקביל ל-BC. בואו נעביר את BC. מקביל ל-BC. אז לרוב, כשמדברים איתי על ישרים מקבילים, אני עובר לי בראש זוויות מתחלפות, זוויות מתאימות שוות. אם לא, אז אני מתחיל לעבור אולי מקבילית, אולי דברים כאלה. או לפעמים אני שואל את עצמי בדיעבד, בדיעבד. אם הישרים מקבילים, אם זה מקביל לזה, מה קרה לו? אם זה מקביל לזה, אז צריכות להיות פה זוויות מתחלפות שוות. כלומר, מי? הנה Z, אתם רואים Z? זו. אני יודע שבדיעבד, כי אומרים לי, תוכיח ש-BC מקביל למשיק. אני יודע שבדיעבד זו צריכה להיות שווה לזו. היא צריכה להיות אלפא. ואז אני מריץ בראש, רגע, זוכרים? תחילת שלמדנו על זווית היקפית? BD. זווית הזו, C הזו, היא זווית היקפית שנשענת על BD. איפה אנחנו רואים עוד זווית היקפית שנשענת על המטר BD? זו. A1, הנה. היא שווה אלפא והיא נשענת על BD. אז גם זו נשענת על BD ולכן גם זו אלפא. עכשיו אני רואה שיש לי פה זו וזו זוויות מתחלפות. ואם זוויות מתחלפות שוות, אז הישרים מקבילים. כמובן, גם אפשר לעשות מהצד הזה. הזווית הזו, זווית היקפית שנשענת על DC. מי זו עוד זווית שנשענת על DC? זו. שווה אלפא. אז גם זו שווה אלפא. ואם זוויות מתחלפות שוות, אז הישרים מקבילים. וכבר אנחנו רואים ש-DC ו-BD שווים, כי נוצר לנו פה משולש ושוקיים, אז גם זה יכלו לשאול הוכח ש-BD שווה ל-DC וכו' וכו'. הערה לגבי זוויות מתחלפות שוות. חברים, הנה שני קווים לא מקבילים. זו וזו נקראות זוויות מתחלפות. הן לא שוות כי הישרים לא מקבילים, אבל עדיין השם שלהם זוויות מתחלפות. אם אני מגלה שזוויות מתחלפות שוות, זה אומר שהישרים מקבילים, בסדר? לא לחשוב שזוויות מתחלפות זה רק בין ישרים מקבילים. זוויות מתחלפות שוות זה בין ישרים מקבילים, אבל השם שלהם תמיד יהיה זוויות מתחלפות, גם אם הישרים לא מקבילים. אם אני אגלה שהזוויות שוות, זה אומר שהישרים מקבילים. אם אני יודע שהישרים מקבילים, אז אני יודע שהזוויות המתחלפות שוות. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ.
אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.